רוצים לדעת יותר על רומניה? תישארו איתנו כדי להאזין לאנדרי ציטרון. מידע שימושי מחירי הדיור בערים הגדולות ברומניה ימשיכו במגמת העלייה גם בשנה זו, על פי המומחים בתחום הנדל"ן, הטוענים שבשנת 2020 יש לצפות לעלייה שבין 10% ל-20% במחירי דירות חדשות. המחיר נקבע לפי המיקום, לפי מספר החדרים ולפי רמת הנוחות המוצעת. בקלוז' נפוקה מחירי הדיור הם הגבוהים ביותר, אחר כך בוקרסט, טימי שוארה ויאש. בקלוז' מ-1450 יורו למטר רבוע, מי שמחפש מקום מגורים משלם עכשיו בממוצע אפילו 1,700 יורו. לפי המידע הרשמי, בשנה האחרונה מחירי הדירות בקלוז' עלו ב-6.2%, אחוזים, ובחמשת השנים האחרונות מחיר הדירות הממוצע עלה ב-68.7%. אחוזים. בעיר הבירה, המחיר הממוצע עלה תוך מספר חודשים בלבד ל-1413 יורו מ-1382 יורו. ביאש מחירי הדירות החדשות עלו ב-1.1% בלבד. כאן המחיר למטר רבוע הוא 1,107 יורו. בית משוערה, המחיר למטר רבוע בבניין חדש הוא כעת 1,390 יורו במקום 1,250 יורו כפי שהיה בתחילת שנה שעברה. ב-2019, מחירי הדירות הישנות של שלושה חדרים בבוקרסט עלו ב-5.3 אחוזים. באזור מושילור, מקרבת האזור המרכזי של בוקרסט, המחיר עלה ב-17 אחוזים ובאזור מיליטרי ודרום מולטאברי בחלקה המערבי של בוקרסט המחירים ירדו ב-6.4% ו-3%. גם מחירי השכירות עלו. עבור בוקרשט, גובה דמי השכירות החודשיים הוא כמעט 400 יורו, באזור המרכזי של העיר, בעוד בפריפריה, העלות היא 270 יורו. עבור דירת שני חדרים, משלמים בממוצע 420 יורו בחודש. המחירים משתנים המון, בהתאם למיקום, לבניין, לגילו של הבניין, לתשתיות שבדירה המושכרת. עבור אותו סוג דירה, משלמים מחיר זהה בקלוז'נפוקה. בהמשך דירוג הערים עם מחירי השכירות הגבוהים ביותר לדירות שני חדרים נמצאות טימישוארה וברשוב עם 350 יורו לחודש, יאש עם 320 יורו לחודש, בקונסטנצה דירת שני חדרים מוצעת להשכרה ב-300 יורו בחודש.